שלום וברוכים הבאים לוובינר בנושא עבודה בגובה, מבוא לעבודה בגובה. היום אנחנו נעבור על מספר דגשים בעבודה בגובה, על ציוד, מהו ציוד הנדרש לעבודה בגובה, נדבר על הכשרות, על זמני ההכשרה, סוגי מערכות הבלימה והמניעה, סוגי מערכות עבודה וסוגי עבודה בגובה. אז נתחיל רגע במה החוק מתכוון שהוא אומר עבודה בגובה. אז בלשון החוק, עבודה בגובה זה כל עבודה שבה יש סכנה של נפילה לעומק העולה על 2 מטר, עבודה מתבצעת מעל משטח עבודה ללא גידור או מעקה תקני, עבודה מצריכה הטיה של הגוף מעבר ל-45 מעלות מעבר למעקה, עבודה מתבצעת בתוך מתקן הרמה. כל עבודה בגובה, כל מה שנמצא בהגדרות מחויב בהכשרה על פי חוק, שאנחנו נתגע בזה בהמשך. מבוא, הנושאים שנעבור עליהם בקצרה, מבוא לעבודה בגובה כולל ציוד מיגון אישי, עבודה בחלל מוקף, מקום מוקף, דרישות, עבודה על קונסטרוקציה, במות הרמה, סולמות קבועים, סולמות ניידים, סל הרמת אדם ופיגומים. אז מבוא, ציוד מיגון הנדרש לנו. אחד זה קסדה, קסדת מגן, כשאנחנו מדברים על קסדת מגן, התקנים רשומים לכם פה למעלה, בעלת סנטריה, הקסדה אמורה למנוע מאיתנו פגיעה מנפילה של חפצים עלינו, וגם במקרה של חבלה, רתמת בטיחות בעלת נקודה, כמו שאתם רואים פה, גם אחורית וגם קדמית, ונקודות צדדיות, לצורך חיבור של חבל של מיקום ותמיכה, נקודה אחורית ונקודה קדמית לצורך חיבור של מערכות לבלימת נפילה, וכמובן נעלי בטיחות נגד החלקה. ואני רוצה לדבר רגע על המערכות שיש לנו. אז יש לנו מערכת מניעת נפילה. סוגים שאנחנו מציגים פה, סוג ראשון, מניעת נפילה, היא מאגנת את גוף העובד, מאפשרת שחרור הידיים לצורכי עבודה, אנחנו נרתמים בצד של הרתמה כמו שראינו מקודם, מערכת מחוברת בטבעות שנמצאות באזור המותן בשתי הצדדים, גם בצד ימין וגם בצד שמאל, כאשר יש לנו פה את האגרופן שאנחנו יכולים להצמיד או לשחרר את החבל כדי להגיע למצב שהידיים שלנו הרבה יותר נינוחות לעבודה. בסביבה שיש לנו עיגון למקום גבוה, אנחנו נשתמש במערכות של עיגון, שהמערכות של העיגון ובלימת נפילה. בלימת נפילה נשתמש במערכות דוגמה קו חיים ובולם נגלל, כאשר אנחנו ניקח ונקשור אותם, נרתום אותם למקום עיגון מעל השטח שאנחנו עובדים. מערכת של טיפוס, דוגמה של חד זרועי או דו זרועי, כמו שאנחנו רואים כאן, נשתמש לצורך טיפוס ולצורך התמקמות, כאשר חשוב לנו לדעת את הגובה שרשום לנו על הבולם נפילה ולהתחיל את העבודה, להשתמש בזה רק מהגובה כדי למנוע אפשרות נפילה שהבולם עצמו לא ישפיע. כלומר, אם הבולם, דוגמה, רשום עליו 2 מטר, רק מעל 2 מטר נוכל להתחיל להשתמש במערכת הזאת. נושא הבא, עבודה על סולמות. כשאנחנו מדברים על סולמות, אז יש לנו כמה סוגים של סולמות. סולמות, יש לנו סולם נייד, יש לנו סולם קבוע על מבנה, יש לנו סולמות עם כלוב מגן וסולמות בלי כלוב מגן. אנחנו רואים דוגמה בתמונות פה, סולם עם כלוב מגן באמצע, וסולם קבוע עם קו חיים קשיח, שתכף ניגע גם בזה. סולם קבוע. סולם קבוע הוא סולם שמאורגן לגוף המבנה, לא משנה אם זה סילו או אם זה בית או אם זה כל מבנה, באופן קבוע. העיגון על הסולם הוא קו אנכי קשיח, כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, בדרך כלל קבל פלדה, שהוא הקו החיים לטובת העבודה עצמה. איך אנחנו מתחברים לקו החיים הזה? יש לנו נקודה שאנחנו מחברים שנקראת אכבר חבל, אכבר קבל יותר נכון במקרה שלנו, כי זה קו חיים קבוע, ובסולם קבוע עם כלוב מגן שהגובה מעל 10 מטרים, יש לנו חוברה להיקשר למערכת לבלימת נפילה ועיגון יציב. המערכת של האכבר קבל תחובר על הקו עצמו, אנחנו נעלה איתו ביחד, במקרה של נפילה הוא יבלום ויעצור את הנפילה שלנו. סולם נייד, יש לנו כל מיני סוגים של סולמות, אם זה סולם של A, אם זה סולם של ג',
אם זה סולם של חשמלאים, בהתאם לסוג העבודה ובהתאם למקום העבודה שאנחנו הולכים לעבוד. מגשים לעבודה על סולמות, אנחנו נתאים את הסולם לאופי העבודה, כלומר, דוגמה, עבודה של חשמלאים, לא לעבוד עם סולם שהוא מאלומיניום, איפה שיש לנו קווי מתח. נציב את המשטח, את הסולם עצמו, את המשטחים של הרגליות של המשטח, נראה שהם יציבים לכל האורך. אנחנו תמיד נטפס עם הפנים לכיוון הסולם, ולא נוציא את הגוף משיווי משקל, כלומר תמיד נהיה במרכז הסולם העבודה. בסולמות כמו A שאנחנו רואים בצד ימין וכמו ג', יש לוודא שהמנגנון התמיכה שאנחנו רואים במרכז הסולם נעול למנוע התקפלות של הסולם. פיגומים, לאחרונה אנחנו שומעים על נפילות קטלניות של עובדים מפיגומים. אז הפיגום ראשון שנדבר עליו, שהוא הפיגום שרוב האנשים מכירים, זה פיגום מסוג זקפים. אנחנו נדרש לוודא בדיקה של הפיגום לפני תחילת העבודה על ידי מנהל העבודה, לפני תחילת היום, לפני תחילת העבודה על הפיגום. בפיגום מעל 6 מטר נדרש אישור של בונה מקצועי, בפיגום מעל 18 מטר נדרש אישור של מהנדס, ובפיגום מעל 20 מטר נדרש לנו זקף כפול. זקף זה מה שאנחנו רואים בתמונה כאן. אנחנו צריכים לוודא שאזן יד, אזן תיכון ולוח רגל תמיד נמצאים על הפיגום וחל איסור לפרק אותם. ברגע שפירקנו את אחד האזנים, אנחנו מחויבים בכל ציוד המיגון הנדרש לעבודה בגובה. כלומר, אנחנו חייבים לרתום את עצמנו למקום עצמו, למקום שיכול להבטיח ולמנוע את הנפילה. פיגום עצמאי, העבודה נפוצה בצרכי החזקה, בדרך כלל בונים פיגום, היום בשוק יש לנו המון סוגים של פיגומים איכותיים, וגם פה, בדגשים על עבודה על פיגומים, חל איסור לפרק, אם זה מעקה, אם זה אזן יד או אזן תיכון, יש לבדוק את השלמות הפיגום ועיגון של החלקים שלו, ויש להשתמש במערכות בלימה ומניעת נפילה, במידה ופירקנו איזשהו חלק בפיגום, כלומר כל עוד הפיגום לא שלם, אנחנו מחויבים, בריתמה, בחבל עבודה או בקו חיים, תלוי בהתאם לסוג של הפיגום, בהתאם לסוג העבודה שאנחנו הולכים לבצע. במות הרמה, העובד עצמו שנמצא על במת הרמה, הוא דואג למערכת ההפעלה שנמצאת בפאנל הפעלה של הבמה. קיים חובה, גם אנחנו מסיעים את הבמה, לעשות, להגן את עצמנו לנקודת העיגון שמסומנת בבמה, עם חבל ריסון, למנוע נפילה. סוגים של במות הרמה, צריך להתאים את הסוג של הבמת הרמה בהתאם לעבודה עצמה. אנחנו מדברים פה על במת הרמה, אנחנו לא עובדים עם ציוד של בלימת נפילה, אלא אנחנו עובדים עם ציוד של מניעת נפילה. אני רוצה לדבר על הרוג השנה גם שהיה לנו בבמת הרמה, כאשר הוא לא היה מיומן בעבודה עצמה, בין תפעול של הבמה עצמה. יש לוודא קבלת הדרכה ומיומנות, לראות שאנחנו יודעים לשלוט ברמה או בהורדה של הבמה, בהתאם למקום עצמו שאנחנו הולכים לעבוד. חובה לפני תחילת העבודה, לבדוק תקינות של הבמה, לבדוק שלמות של הבמה. בכל עבודה על במות הרמה, כמו בכל עבודה בגובה, אנחנו נדרשים לעובד קרקע, כלומר לעובד צופה, שיהיה בדרך כלל צופה חייב להיות בגיר. חשוב מאוד שהעובד עצמו, עובד הקרקע, ידע את נושא החירום, כלומר הורדה והעלאה בחירום, למנוע מצבים שברגע שאנחנו נצטרך את העזרה מלמטה, שהוא יהיה בקי בהפעלה של זה. כמובן שבבודק מוסמך אנחנו חייבים לראות תוקף של הבמה על ידי אישור של בודק מוסמך, יש לתחם את שטח העבודה ולהתחבר לנקודת עיגון בבמה. סלים להרמת אדם, שיטת עבודה נהוגה לצורך ביטוח העבודה, במתקן על ידי מלגזה או על ידי מנוף, חל איסור עבודה, חל איסור הרמה על ידי מנוף צריח, בתזוזה של הסל, כלומר כל הרמה והורדה, אסור לנו להעביר את העובד, אסור לנו שהעובד יזוז בטווח שהוא נמצא למעלה, כלומר אנחנו קודם כל נוריד אותו לגובה הרצפה, ואז נזיז את הסל ונרים שוב מההתחלה למקום הנדרש. הדגשים שיש לנו, גם כאן אנחנו צריכים לראות תוקף של בודק מוסמך, לבדק תזכיר של בודק מוסמך לסל הרמה, העובד שנמצא על המלגזה חייב להיות מיומן בעל ותק של שנה לפחות,
הדלת של הסל תמיד תהיה לכיוון פנים, אף פעם לכיוון חוץ, יהיה לה נעילה, זה שלא ניפול החוצה במקרה של שיפוע. נדרש הדרכה וקשר בין הנהג, בין הנהג לבין העובד שנמצא בסל. גם כאן יש לנו חובת עיגון לנקודת הגינה בסל. חל איסור נסיעה כאשר הסל בגובה. וחובת ריתום, בדיקת ריתום של הסל לאמצעי הרמה. כלומר, הסל מחויב להיות מחובר למלגזה, בהתאם להנחיות שהגדיר הבודק המוסמך. מקום מוקף וחלל מוקף, סביבת עבודה מאוד מסוכנת, בנוסף לסכנות שיש לנו בעבודה בגובה, אם זה על סולמות או על במות, יש לנו כאן עוד סכנות שתכף נדבר עליהן. גם החודש, החודש יותר נכון, גבתה שתי הרוגים בכניסה לבור ביוב, בגז עם רעילים. כל כניסה של עובד לחלל מוקף תתבצע תמיד בנוכחות של משגיח, שהמשגיח יהיה מצויד ברתמה ומערכת ריסון, ושהעובד הנוסף מכיר את מערכות העבודה והחילות. חשוב שיהיה לנו מערכות עבודה וחילות לפני הכניסה בכלל. לחלל המוקף, לאחר תדרוך בין המשגיח לבין העובד, יהיה דרכי התקשרות ויהיה נועל חירום מסודר, מה קורה ומה אנחנו עושים במידה וקרה משהו. עבודה בחלל מוקף, אנחנו מדברים על עבודה בפיר, פיר מעלית, בור ביוב, מחל איסוף. בכניסה לחלל מוקף יש להשתמש מערכות הבטחה שמאוגנות אל מחוץ לחלל המוקף, כך שניתן יהיה לחלץ את העובד מתוך המקום בשעת חירום. ברוב המקרים אנחנו נחבר את העובד לחטובה לטובת הרמה ולטובת ההורדה. יש לבצע ניהול סיכונים והיתר עבודה לפני כל עבודה בחלל מוקף בגלל הסכנות שיש לנו, סכנות של חנק, של גזים רעילים ונפיצים, סכנות של התחשמלות, סכנות של פגיעה על ידי נחשים, ברגע שפותחים את הבור או את החלל עצמו. ותמיד תמיד לפני אנחנו נבדוק את ריכוז חמצן באוויר ובדיקת נפיצות. אני חוזר שוב, לוודא אמצעי חילוץ והצלה לפני תחילת העבודה. עבודה על קונסטרוקציה. עבודה על קונסטרוקציה, אנחנו גם כאן חובה לאדם נוסף, וגם כאן אנחנו ננסה תמיד להירתם למקום כמה שיותר גבוה, לנקודה כמה שיותר גבוהה מעל הרגליים שלנו לצורך הקטנת מרווח הנפילה. נקודת הגינה תהיה נקודת הגינה שהיא בריאה ואיתנה. חשוב לי רגע לחדד את נושא זמני הדרכה בהתאם לתחום שניתן לראות בטבלה. כל הדרכה בגובה מחויבת מבוא כללי, כמו שאנחנו רואים בשורה הראשונה, של שעה וחצי, של 90 דקות, נושא עיוני, שפה אפשר עד 25 חניכים לכל היותר. דוגמאות אני רוצה טיפה, דוגמה של ניתן לבצע הדרכות על כל השבע נושאים שאנחנו רואים פה, על סולמות, סלים להרמת אדם, במות הרמה מתרוממות או פיגומים מוכנים, חלל מוקף, מקום מוקף, מעל פיגומים נייחים, מעל גגות ומעל מבנה קונסטרוקציה. כמובן שאפשר דוגמה להדריך רק על נושא אחד. אם אני לוקח את נושא של סולמות, נושא של סולמות דוגמה, יהיה חייב גם במבוא כללי וגם עבודה על סולמות. עוד ייקח דוגמה של במות הרמה, אני מחויב בזמן שאנחנו רואים כאן ב-140 דקות, כולל המבוא הכללי. תקנות לעבודה בגובה, כל המידע שאנחנו מעבירים לכם כאן הוא מתוך תקנות לעבודה בגובה. אני מציג לפניכם כאן את הספרונים של עבודה בגובה של המוסד לבטיחות וגהות שנמצא, תקנות הבטיחות ועבודה בגובה, התשז, מ-2007, יש אותם בשפה העברית, בשפה הרוסית ובשפה הערבית. חובה לפני כל עבודה בגובה לוודא בהתאם לרשום בתקנות ולראות שאנחנו באמת מסונכרנים עם מה שרשום בתקנות ואנחנו עומדים בכל הדרישה עצמה. הוראות של בטיחות לגבי עבודה בגובה, אני לא מתכונן להקריא לכם את זה, תקריאו את זה רגע, אבל חשוב לי שתדעו ותעבירו אותם גם לעובדים וגם להנהלה. דוגמאות של תוקף תעודה, תוקף ההסמכה, התעודה של עבודה בגובה יכול להיות עד שנתיים, חובה של הימצאות אדם נוסף בגיר בקרקע בכל העבודות, בדיקה של שלושת התפים, זה תקן, תקינות ותוקף של הציוד עצמו, להקפיד על קיום הוראות הבטיחות לצורך מניעת התאונה הבאה, עמידה בתקנות, ערנות, יסייעו לנו למנוע את התאונה הבאה, וכאן זה העזרה והתמיכה והרצון שלכם.
חובה לחבוש קסדה בכל העבודה בגובה, כמו שדיברנו מקודם, כולל נעליים נגד החלקה. סיכום השיעור, על מה עברנו? עברנו על ציוד מיגון נדרש, דיברנו על הכשרה וזמני הדרכה לעבודה בגובה בהתאם לטבלה שהראינו מקודם. מערכות הגנה לעובד, דיברנו על מערכות של בלימה ומערכות של מניעת נפילה, על סוגי עבודה בגובה וכמובן על תקנות עבודה בגובה. יאקי הכניס פה שאלות שהתקבלו במהלך הוובינר, אז השאלה זה מתי אין חובה להשתמש במערכות אבטחה. אז ככה, מבחינת מערכות אבטחה, בזמן שאנחנו עושים בטיפוס על סולם נייד דוגמה, למעבר במפלסים שגובו עד 6 מטר, אין לנו חובה לצורך מעבר, אני מדבר לא לצורך עבודה, לצורך מעבר אין חובה להשתמש במערכת אבטחה. אם אנחנו מטפסים על סולם קבוע עם כלוב מגן שגובו עד 10 מטר, גם כאן אין לנו חובה. ובגג שטוח, כאשר אנחנו עובדים במרחק של 2 מטר מהקצה, שמסומן לנו 2 מטר מהקצה, גם שם אין לנו חובה במערכת האבטחה. שאלה שנייה, במת הרמה אם חייבת ברישיון להפעלה. כן, מבחינת התקלות עולה שרישיון נהיגה, רישיון נהיגה של דרגה 1 או רישיון B, כלומר רישיון של רכב, מחויב לצורך נהיגה בממת הרמה מתרוממת וניידת. למי ששאל האם הוובינר מוקלט, אכן, הוובינר מוקלט, ניתן יהיה לראות אותו כנראה שהיום או מחר באתר של המוסד לבטיחות, זה יישמר במאגר ידע. וכל פנייה שאתם צריכים אלינו, אחד מרכז מידע שלנו בכוכבי 9214, אתר המוסד לבטיחות וגהות, זה הכתובת. בפייסבוק של המוסד לבטיחות וגהות, אנחנו כאן בשבילכם כדי למנוע את התאונה הבאה. תודה רבה לכם על ההקשבה ולהתראות בוובינר הבא.